אני מזיע, לחות מטורפת. חיפשתי מקום כיף ומושלם לאכול ארוחת בוקר, ונראה לי שהגעתי למקום. סובב את המסך. היתושים פה רוצחים. שמתי על טוש, התחכמתי להם. יש פה איזה בוטי קטן של נזירים, הבדים שלהם פה בייבוש. השביל הזה הוא גבוה, יש פה ספסל, לא נראה הכי בטוח לישיבה, אבל אני אנסה את מזלי. מדהים, פשוט מדהים. כיף, זה הדבר הזה. יאללה, תיאבון שיהיה.